לפני הרבה שנים הגעתי לתל אביב, ילד חיפאי מבועל עם הרבה חלומות. אני לא יודע איך ולמה, אבל אחרי חודשיים מצאתי את עצמי צועד כדוגמן על מסלול שבוע אופנה ישראלי. הייתי דוגמן גרוע, כפוף ומבויש. לא מזמן הסתבר לי שזה היה שבוע אופנה האחרון, אבל לא בגללי. השנה אני מתחיל את השנה ה-25 שלי בתחום הפקת אירועים, אופנה, טלוויזיה וקולנוע בארץ. משנת 2003 חייתי ועבדתי בלוס אנג'לס, און אנד אוף, בארץ ושם. אני מאוד אוהב את לוס אנג'לס, לוס אנג'לס בשבילי זה גן עדן. אבל אמריקה זה כאן. אז במרץ האחרון חזרתי לגור בארץ. כבר בשבוע הראשון פנה אליי אופיר לב עם הרעיון להפיק את שבוע האופנה הראשון בתל אביב. הראשון מאז שהייתי גרוע. אז מכון הייצוא הפיק את שבוע האופנה הישראלי, המטרה העיקרית שלהם הייתה להביא קניינים מהעולם. אני זוכר שאריק שרון, אז שר המסחר בתעשייה, פתח את האירוע והבטיח להמשיך ולתמוך בתעשייה האופנה הישראלית שבאותם ימים ידעה פריחה בינלאומית. שנה אחרי זה פרצה האינתיפאדה וכך נעלם שבוע האופנה הישראלי מהמפה. כשאופיר בא אליי עם הרעיון, חשבתי שזו דרך מצוינת להחזיר את מפעל שבוע האופנה. בשבילי זו סגירת מעגל ובעיקר דרך מצוינת ומשימה חשובה לי כתושב חוזר מגן עדן לאמריקה להשיג את ישראל מול העולם בעין אחרת. כישראלי שאתה חי בחו"ל, מאוד קשה לראות איך התקשורת מציגה את ישראל. הכל נראה מאוד מפחיד ואלים. עדיין לא מעט אנשים חושבים שאנחנו רוכבים על גמלים בכבישים ויורים ברחובות. מיד שמנו לעצמנו מטרה להביא 40-50 עיתונאי אופנה מכל העולם שיסקרו את שבוע האופנה הראשון בתל אביב בלי אף מילה על פוליטיקה. אני לא יודע אם אתם מכירים עיתונאי אופנה, אבל מבחינתם הדבר היחיד שחשוב זה אורך החצאית או מה יהיה הצבע השולט בעונה הבאה, והאם הם יגלו את אלברט אלבז הבא. הצלחנו לרתום את משרד התיירות שהבין את חשיבות העניין ונתן לנו תמיכה אדירה. בנובמבר האחרון הגיעו לארץ לשבוע האופנה הראשון בתל אביב 110 עיתונאים ועורכים של מגזיני האופנה הכי נחשבים בעולם, מווג, אל, ארפר בזאר, הוליווד ריפורטר ועוד צוותי טלוויזיה מכל העולם. הם הגיעו מאיטליה, מאנגליה, מצרפת, ממקסיקו, מסין, מיפן, ממקסיקו ואפילו אחד מגן עדן, לוס אנג'לס. את כולם ללא יוצא מן הכלל הפכנו בשלושה ימים להיות השגרירים הכי טובים של מדינת ישראל והצלחנו בענק. שבוע אופנה אירח כ-15,000 איש שנערו אל מתחם התחנה בתל אביב. לשלושה ימים הפך המתחם למרכז הכי נוצץ בעיר. בחירת המקום הייתה מושלמת, מזג האוויר היה מושלם, בתי הקפה והמסעדות העמוסים בין לבין התצוגות והמון שפות באוויר הייתה חוויה בלתי רגילה. לרגע היה נדמה שבתוך כל הכאוס שאנחנו חיים במזרח התיכון אנחנו אי של שפיות, כמו לונדון, כמו ניו יורק, כמו פריז. 20 מעצבים יצרו תהלוכה ואוסף עצום ומגוון של כל מובילי ומעצבי דעת הקהל מכל התחומים. אפשר היה לזהות לפי הסגנון לאיזה מעצב הקהל מגיע. גדעון אוברזון הביא את כל נשות כפר שמריהו וסביון, יוסף הביא את כל אנשי הזוהר של חיי הלילה, דורית ברור הביאה את כל הבוהמה הישראלית, וכולם ביחד רצו לבוא לראות רוברטו קוואלי אחד. באירוע כזה שכולו מלא בסטייל, יופי והרבה חשק באוויר, כל מה שנקשר לאירוע הפך אוטומטית למוצר אופנתי, כי אופנה זה לא רק בגדים. אופנה זה הרכב של אופל שהיה הרכב הנכון, המאסקרה של מייבלי ניו יורק שהתחבר לכוכבות, אפילו הלעיסה של מסטיק 5 נראתה שם יותר זוהרת. שבוע אופנה תל אביב סחף את כל התקשורת הישראלית כמו שמעולם לאורך כל הקריירה שלי לא ראיתי סדר גודל כזה של פרגון. כל מהדורת חדשות נפתחה בידיעה על שבוע אופנה. כל יום, בכל ערוץ. ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ הבידור, גיא פינס, תוכניות רדיו וכל העיתונות הכתובה ללא יוצא מן הכלל. גם במהדורות השבת שלפני ואחרי האירוע. כשיאיר עוד היה וקרא לקוואלי, קוואלי. 110 העיתונאים והעורכים שהגיעו סיקרו בהרחבה ובאופן מפרגן בכל מדיה תקשורתית בינלאומית קיימת. עד היום קיבלנו למעלה מ-400 כתבות וסיקור משבוע אופנה תל אביב שהתפרסמו ושודרו בעולם. זהו תקדים מרגש לחשיפה ישראלית בתקשורת העולמית. הצלחנו במשימה. עדיין זו רק ההתחלה.
שבוע האופנה בישראל הסתיים, ועכשיו השאלה האם תל אביב תעלה לליגה של ניו יורק, פריז ומילאנו. Paris, Milan, London, New York and Tel Aviv. Es ist die erste Fashion Week in Israel seit mehr als 30 Jahren. La Tel Aviv Fashion Week, lo stilista italiano Roberto Cavalli la tiene a battesimo. This is not Milan and the audience here is not filled with the royalty of European fashion. But rather the who's who of Israeli high design. Cela faisait 30 ans, 30 ans que la mode israélienne n'avait pas été mise à l'honneur. The organizers of Tel Aviv Fashion Week are hoping that high profile and highly produced events like these will help create a global demand for Israel's creative talent. Cani che si sono esibiti sul tema della primavera estate 2012. Wie man es von ihm kennt, elegant, glamourös und verführerisch. La créativité des designers israéliens reconnue. אבל אם ולו רק לשבוע אחד דיברו עלינו במהדורות החדשות ולא בהקשרים פוליטיים, מדיניים, ביטחוניים. Funkelnd Stoffe, teils mit Pailletten verziert, flatternd, bodenlange, aber auch kurze Röcke. כנראה שהיה שווה לעלות אל המסלול. שבוע אופנה בעולם מתקיים בערים הגדולות בניו יורק, בלונדון, בפריז. ובכל שאר בירות העולם, פעמיים בשנה קיץ וחורף. השאיפה שלנו להכניס את שבוע האופנה תל אביב לסבב שבועות האופנה העולמי. כבר בנובמבר האחרון, לצד מיסטר קוואלי, הבאנו את נשיא שבוע האופנה מילאנו, מר מריו בוסלי, וחתמנו איתו על חוזה שיתוף פעולה בין שבוע האופנה תל אביב לשבוע האופנה מילאנו. בעונה הקרובה במאי הקרוב, אנו מיועדים לחתום על חוזה דומה מול שבוע האופנה לונדון. היעד הוא להתחבר בעיקר לחשובים שביניהם ובמיוחד לשווקים הרלוונטיים לנו. בשבוע האופנה הקרוב, במאי 2012, לצד התקשורת הבינלאומית זו שהייתה ורבים נוספים שיגיעו בעקבות ההצלחה האחרונה, אנו מזמינים בתמיכת משרד התמ"ת עשרות קניינים מכל רחבי העולם לשוב ולקנות אופנה ישראלית כחול לבן. אנחנו בדרך לכבוש שווקים בינלאומיים נוספים, יש לנו מה להציע, רק התחלנו. אני רוצה לראות את הסרט אגב. שבוע אופנה הוא ההוכחה שבשביל לשנות תפיסות של אנשים על מותגים צריך עשייה ולא דיבור. אני מדבר 10 שנים על תל אביב בעולם, ומה שהצליח האירוע הזה לעשות בשלושה ימים של עשייה ואירועים לא הצלחתי לעשות ב10 שנים. זה נכון לגבי כל מותג. בשביל לשנות תפיסות של קהל על מותג או מוצר או שירות, צריך לתת לאנשים לחוות את המסר שלכם, את העשייה שלכם, את המותג שלכם. החוויה הזו והעשייה משנה תפיסה, וזו בעצם הפעילות באירועים. אירועים הם הזדמנות לעשות שינוי בתפיסות של אנשים. זה לא מצלמות ודוגמניות ויחסי ציבור, זו דרך אחרת לעשות קמפיין בצורה חווייתית. זה מה שאני עושה כל החיים, ואני מאוד אוהב את מה שאני עושה. אני גם נהנה וגם עוזר ללקוחות שלי להצליח ולצמוח. אני מאמין שביום שאני אפסיק ליהנות, נראה לי שאני אתחיל לצייר. חברים וחברות יקרים, אירועים זה לא רק יוקרה ושמפניה, זו הדרך בעולם החדש לשנות את התפיסות של צרכנים על מותגים. תודה רבה.